אנחנו נמצאים בפארק העברים, שימו לב, הכל פה בברייל, הם יכולים לקרוא את כל מה שכתוב, והפרחים, יש פה רוזמרין, יש פה מרווה, תהנה, איפה כיוון, רק אנחנו פה, רקף בצל הגיר, אור ירושלים לא טוב, ואנחנו צריכים לקחת מכאן, השביל הפנימי, או הפנימי, כי יש שם הצמחים. כן, תראה את הפרח, הם רואים את הפרח הצב, אוקיי? חובי זה, הם לא יודעים מה זה. יש להם פה זית. מאוד ממליץ, יש פה אפילו מים. יש מים, בואו נראה. הנה, יש מים לשתייה אפילו. אני לא רואה איפה צמחים, שם הצמחים. אני לא רואה את הצמחים, אני רואה רק סברסים, אני לא רואה את הצמחים פה. טוב, זה לא עונה לפרחים כנראה. אבל מי שצריך לאכול, יש חרדל. הנה, אני אוכל את החרדל. גת, פה יש גת. אתה רואה, מדברים להם פה מה זה גת. כן, מדהים, בכל ציור של פרח הוא פולט, אז הם יכולים לראות את... אכלת מזה? חרדל. חרדל. טוב, אנחנו נוסיף את...